חברות יקרות ואהובות. כאן דוקטור רינה מורדו, ואני רוצה לתת לכם מספר כלים איך לשמוח בפורים באמת מבלי לעלות במשקל. חג פורים הוא חג של יום אחד, זה חג של שמחה, אבל אנחנו רוצות לשמוח באמת ולא רק בזמן שאנחנו יושבות לאכול. בואו ניקח את החג הזה ונבין שביום הזה אנחנו יכולות לעזור לעצמנו להיות בשליטה, במהפך, בניצחון, בדיוק כמו שאנחנו קוראות את סיפור המגילה. מיד אחרי פורים, הרבה פעמים אנחנו מרגישות תחושת אכזבה, עצב, כעס, כבדות, שאנחנו מגלות שהחג הזה, השמח הזה, העלה אתכם במשקל, לפחות ב2 קילוגרם נוספים, שגם כך אתם נאבקים להוריד אותם. אז האם זו שמחה? מה שאני רוצה שבאמת נתחיל לקרוא נכון את סיפור המגילה של החיים הפרטיים שלנו. נפסיק לסגוד לאוכל, נפסיק לאפשר לו להיות אליל. אנחנו רוצים לאכול בתבונה ולא להיכנע לאוכל בלי שליטה. ניתן לו את המקום הראוי לו, ולהפסיק לייחס לו תחושות חושניות. כמה זה טעים, מרגיע, מאלף, טעים. תחשבו על זה, כשאתם מתייחסות ככה לאוכל, יש לזה השפעה לשליטה שלכם. אם אני חושבת כמה זה מאלף, וואו, יהיה מאוד קשה לעמוד בפיתוי. אבל אם אני אומר, זה טעים לי בחוש הטעם, אבל לא בשאר החושים, אנחנו נצליח להתגבר על כל המאכלים שנראים בעינינו כל כך חושניים וכל כך מרגיעים. הגיע הזמן, יקרות, לקחת מחויבות ושליטה. להפסיק להתנהל באוטומט. כל מחשבה, כל פעולה שיש לנו, קודמת לכך מחשבה. אני רוצה שנתפוס אותה, ונפסיק לחשוב שאני אוכלת באוטומט, כי אני רואה את המשלוח מנות, אני רואה את כל הדברים שמסביבי. זה לא באוטומט. יש לנו מחשבות משכנעות, שרק היום פורים וצריך לשמוח, וכל מיני מחשבות כאלה. גם המחשבה אני לא יכולה לעמוד בפיתוי הזה, היא בעצם מחשבה מכשילה. תחשבו על זה, את כן יכולה, ולא רק שאת יכולה, את גם עשית את זה. תחשבי, כשאת בצום, או שהכשרות לא מספיקה בעינייך, את מצליחה לעצור? את מצליחה להתגבר? זאת אומרת, יכולת האיפוק והשליטה אכן קיימות בך. תזכרי את זה. נתחיל עם השלב של הסרת המסכה, גילוי ההסתר, נכיר בזה שזה לא נוח לנו להיות עם משקל עודף, ואין משהו שהוא יותר טעים מכוח האיפוק והשליטה. אני רוצה שתשאלי את עצמך, מה אני רוצה? מה אני רוצה באמת? לאן אני רוצה להגיע? מה המחיר שאני משלמת על חוסר שליטה? ומה הרווח שאני מקבלת כשאני מוותרת על מאפה משובח ככל שיהיה? הגיע הזמן, יקרה, לגלות את ההסתר. לגלות את מה שמסתתר אצלך במחשבות, במערכת האמונות שלך. בטיפ הבא אני אתן לך טיפים מעשיים לחג הפורים, שיעזרו לך באמת לשמוח בפורים, ולא רק בפורים, אלא גם כשהחג הזה מסתיים. להמשיך בשמחת הניצחון והשליטה. באהבה, דוקטור רינה מורדו.